הבעיה איננה שתל אביב נתקעת במקום. להפך, יש המון פיתוח ועשייה. יש התקדמות גדולה, רק בכיוון הלא נכון. העיר שלנו הולכת והופכת לעירו של האלפיון העליון. ביפו ובכפר שלם, בלב העיר ואפילו בשכונות הצפון. אוכלוסיות ותיקות וציבורים צעירים הולכים ונדחקים ממנה החוצה. הים והחופים מוזנחים. לא מטפלים באמת בחצר האחורית הגדולה של העיר, אולי כדי שמי שגר שם פשוט יתייאש ויעבור לעיר אחרת. עיר לכולנו הוקמה על ידי אלה המתעקשים לא לוותר על העיר הזו. עיר לכולנו איננה מפלגה. יש בתוכנו אנשים שפעילים במפלגות שונות, אבל רובנו בלתי מפלגתיים. לפי החוק, כדי להתמודד בבחירות עירוניות, לא חייבים להירשם כמפלגה, ואנחנו לא נירשם כמפלגה. עיר לכולנו לא רוצה להיות מפלגה, אלא בית רחב לאנשים ולנשים, לפרטים ולקבוצות, לעשייה פוליטית, עירונית, משמעותית. איננו תנועת מחאה. מטרתנו ליצור כוח פוליטי, עירוני, שיתמודד בבחירות למועצה ולרשות העירייה. עיר של 370 אלף תושבים שמקבלת כל יום 500 אלף כלי רכב היא עיר משובשת, היא עיר עקומה. וכשמסתבר שבמבט לשנת 2025 למתכנני העיר וקברניטיה היום יש תוכנית שמה שנקבל זה עוד מאותו דבר, עם עוד אוטוספרדות ועוד חניונים ועוד דרכים כדי להפוך את חייהן של המכוניות ליותר נוחים, אז אנחנו מבינים שאנחנו הולכים לקראת מצב קיצוני. ב-2001 התקיים המחקר שגילה לכולנו, מה שידענו אולי אינטואיטיבית, שבכל שנה מתים למעלה מ-1,100 איש מזיהום אוויר בתל אביב, לא כולו זיהום אוויר שמקורו במקורות מלאכותיים, חלקו זיהום אוויר טבעי, אבק וכדומה. אבל מה שאנחנו גם יודעים זה שהקורבנות של הזיהום הזה לא מחולקים באופן שוויוני לכל חלקי העיר. ואם אתה גר בדרום או במזרח, הסיכוי שלך ושל ילדיך או של הוריך הזקנים למות כתוצאה ממחלות ריאה שקשורות לזיהום הוא הרבה יותר גדול. בערים, במרכזים מטרופוליניים רבים בעולם המערבי, הנטייה היא כן פיקוח, כן רגולציה, כמו שצריך. למשל, בגרמניה, 90% מהדירות הסחורות נתונות לפיקוח. גם בצרפת המצב לא שונה, גם בשוודיה, בהולנד, בעוד כל מיני מקומות המצב דומה. באמריקה, שזה המקום הכי לא צודק עלי אדמות, המשטר הפדרלי מאפשר לשלטון המקומי, לשלטון המדינתי המקומי, להטיל רגולציות. בניו יורק, 50% מהדירות הסחורות נתונות לפיקוח כלשהו. בטורונטו, לקנדה, בעצם מאוד בטורונטו, בכל המחוז שבו היא נמצאת, שמונה בערך 13 מיליון בני אדם, פעם בשנה, בכל אוגוסט, ממשלת המחוז מפרסמת את שיעור העלייה המרבי של שכר הדירה, והוא צמוד למדד המחירים לצרכן. רק כדי לסבר את האוזן, באוגוסט 2007, הם פרסמו שמותר להעלות ב-2.3% את שכר הדירה. אם אנחנו לוקחים פה דירת תל אביב של 500 דולר, זה אומר שהיא תעלה לפי המדד שלהם, 512 דולר. דירה של 1,000 דולר, 1,024 דולר. זה שפוי. בלונדון, 50% מכל הדירות, 50% מהבנייה החדשה, זה דירות שנקראות כדירות ברות השגה, בהישג יד. 50%. זה אומר שבכל, נניח, מגדל של 30 קומות, 15 קומות, אנשים כמוני וכמוכם, שמסתכלים פחות מ-5 ספרות בחודש, יכולים לגור. והקומות העליונות, אנשים שרוצים לראות את תפריסים, גם מהבית שלהם בלונדון, שיראו מה שהם רוצים. אפשר לעשות את זה גם כאן, זאת אומרת, בנייני הקירו, בפינקס, בניין אחד שיגורו בו אהוד ברק ואלפירון ורוני מנה, מי שרוצה לראות את תפריסים בבוקר. בניין אחד נגור בו אנחנו, והבניין השלישי, חצי-חצי. אני אוותר על המקומות העליונות בשבילה. כמו שצריך להיות לחם לכולנו וחלב לכולנו, גם בית לכולנו. וזה לא היה ברור עד עכשיו, מכיוון שכנראה שהמחוקק
לא העלה דעתו שהרשויות המקומיות יפנו כזו כתף קרה ואכזרית לתושבים שלהם. במרץ 2007 התקבלו נתונים מחברת עמידר שקיימים 497 משפחות שנמצאים בהליכי פינוי והריסה, הריסת בתים. עכשיו, 497 משפחות זה המון אנשים. לאנשים האלה מצטרפת גם רשימה די מפחידה של מעל 150 משפחות שזכאיות לדיור ציבורי והן עדיין מחכות לדירה מחברת חלמיש. חברת חלמיש טוענת כי אין מלאי דירות ביפו והיא מציעה לחלק מהמשפחות גם לקבל דירה בלוד או ברמלה. זאת לא תחרות הוגנת של בן אדם שערבים ביפו שחיים מלפני קום המדינה וגם כאלה שחיים רק 40 שנה או רק 30 שנה צריכים היום להתמודד עם עליית שווי הקרקע ולאלץ לרכוש את הנכסים שבהם הם גדלו. לרכוש את הבתים שהם נולדו בהם וגדלו בהם, שהיום מציעים להם לרכוש אותם במאות אלפי דולרים. עכשיו, הבניינים החדשים, גם חשוב להגיד שהם נבנים, הם נבנים בצורה של גטאות. בונים קהילות מסוגרות שחיים מאחורי גדרות, ואנשים שחיים שם אפילו לא מתיימרים להיות חלק מיפו. אלה לא בניינים שנבנים ומשווקים לאוכלוסייה יהודית כחלק מזה שיפו היא עיר מעורבת. אלה בניינים לקהילה שלא רוצה ולא מעוניינת להיות חלק מהקהילה המקומית. המושג פוליטיקה מעורר אולי הסתייגות. אומר על כך מילה. לפוליטיקה הישראלית יש באמת שם רע. והיא עושה המון כדי להצדיק אותו. היעדר ערכים, חוסר רצינות, אינטרסנטיות, קשרי הון ושלטון. הפוליטיקה בישראל אכן חולה ואפילו מושחתת. אבל החלופה לפוליטיקה כזו אסור שתהיה בריחה מהפוליטיקה. היא חייבת להיות פוליטיקה אחרת, ערכית, ראויה, רצינית. אנחנו משתדלים לעשות פוליטיקה לגמרי אחרת. בניגוד למקובל, לא התחלנו בבחירת מועמד ובהתאמת האג'נדה למועמד. התחלנו הפוך, בהבהרת הערכים ובגיבוש אג'נדה, מחזון ועד הצעות לשינויים קונקרטיים. את המועמדים נבחר בסוף, ונוודא היטב שהם מתאימים לאג'נדה. אפשר לומר שיותר מ-65% מתושבי תל אביב מימשו את זכותם להצביע בבחירות לכנסת, אבל פחות מ-30% הצביעו לעירייה, על אף ההשפעה העצומה שיש למה שנעשה בעיר על החיים של כולנו. נדמה לי שאפשר כבר להסכים ולהתעדכן על הגדרה אחרת של דמוקרטיה, ולומר כי דמוקרטיה זה היכולת של כל אחד ואחת מאיתנו להשפיע על הדברים שחשובים לנו באמת. ואני שואלת את כל היושבים ויושבות פה באולם הזה, מתי הפעם האחרונה נשאלתם, נתבקשתם או התאפשר לכם להשפיע באופן אמיתי על הדברים החשובים לכם באמת? דברים כמו מדיניות תחבורה, הקצאות למוסדות ציבור, למוסדות תרבות, מדיניות תכנון, חינוך, סביבה וכל דבר אחר הנוגע לחיי היומיום שלנו כיושבי העיר. כצרכנים של שירותים עירוניים. הדמוקרטיה המהותית מדברת על מודל אחר לגמרי של ניהול עירוני. זה מה שאנחנו מתכוונים אליו בעיר לכולנו. אנחנו מתכוונים למודל של ניהול עירוני השתתפותי. על פי המודל הזה, במשך כל השנה, תושבי העיר הם שותפים אמיתיים בנעשה בעיר, באמצעות השפות עממיות, לקביעת סדרי עדיפויות העירוני ולקביעת התקציב העירוני. תארו לעצמכם שתושבי העיר מחליטים כי בשנת 2008 עיקר התקציב צריך להיות מופנה כלפי הסדר ושיפור ענייני הדיור ביפו ובשכונות הדרום, וכי מקפיאים את כל הבנייה, מקפיאים את כל התוכניות הבנייה החדשה והיקרה שבדרך כלל איננה של תושבי תל אביב. תארו לעצמכם. וזה נכון לכל דבר אחר. תארו לעצמכם שאנחנו כתושבי תל אביב מחליטים, על אף שהמדינה עדיין לא עשתה את זה, שאנחנו מקבלים אל תוך העיר שלנו סטנדרטים הנהוגים במשפט הבינלאומי
של זכויות אדם, של שמירה על זכויות של פליטים ושל מהגרי עבודה, סטנדרטים של כאשר אנחנו יכולים כתושבי העיר לקבוע את הסטנדרטים האלה עבורנו. הקמת מודל אחר של דמוקרטיה עירונית בתל אביב יפו, מודל דמוקרטי ההופך את הפירמידה כך שמלמטה כלפי מעלה התושבים הם אלה שקובעים את סדרי עדיפויות, היא אפשרית והיא חיונית. דבר זה גם מחייב את העירייה לפעול בשקיפות מוחלטת, דבר שלא קורה כיום, אני לא יודעת אם מישהו מכם אי פעם ניסה לפנות על פי חוק חופש המידע לעירייה, לקבל מידע בנוגע לאיזה חומרים יש במים שאנחנו שותים למשל, או דברים מהסוג הזה, בדרך כלל מנפנפים אותך וצריכים לפנות לבית המשפט כדי לקבל את המידע הזאת, על אף שהמידע הזאת שייך לתושבים ולא שייך לעירייה. אני עדיין מלאות בפעילות בפלורנטין, אבל מאוד מצא חן בעיניי הגישה שבעצם פתחו פה במה בכנס היסוד העיר לכולנו, ורוצים לשמוע מפעילי שטח גם מה שקורה בשטח. אני חושבת שזה אומר שעיר לכולנו זה לא רק שם, זה גם אידיאולוגיה. הציר האחד הוא מצוקה ארוכת שנים ומאוד אקוטית בשירותי ציבור כלשהם. בני ילדים, בתי ספר, מתנסים, גינות, גינות משחקים. אין אף אחד מהדברים האלה, יש גינה אחת שיש בה נדנדות ומגלצ'ה. המאבק שלנו עומד כנגד תוכניות בנייה שמקודמים, שבעצם הולכים לבנות בפלורנטין לגובה. שהיום בנייה לגובה, חושבים שזאת הנוסחה היחידה כדי לשמור על קרקעות מחוץ לערים. הבנייה לגובה הזאת גם מלווה בהתעלמות מוחלטת מאותה מצוקה הרבה שנים שכבר קיימת בשכונה. רוצים בעצם יותר מלהכפיל את אוכלוסיית השכונה מבלי להתמודד עם הבעיות האלה. יש כרגע איזשהו דיון בעירייה, שאנחנו עדיין אין לנו תשובה סופית לאן היא תלך. בשנת 2000 בעצם הקפיאו תוכנית אב, שהתוכנית הזאת היה לאיזשהו חזון של איך כן לטפל בנושאים האלה. הקפיאו אותה, קיצצו בשירותי ציבור המעטים שכן היו, סגרו בית ספר יסודי, מתנס, טיפת חלב, קיצצו את התקן של עובד קהילתי, העלו את מועדון הקשישים לקומה שנייה בלי מעלית. עיר שממשיכה להעמיד את צרכי הרכבים במקום הראשון, זה עיר שחייבת להיות מחוברת, אם היא ממשיכה ללכת בדרך הזאת, היא חייבת גם להיות מחוברת לאיזו גישה ניאו-ליברלית פנדמנטליסטית, מאוד מאוד עמוקה, שבאמת מאמינה שהדרך הטבעית והנכונה והיחידה לאנשים לבוא לעבודה כל יום ולהיכנס למכונית יקרה ומפוארת, ועל כל מה שזה אומר בזה, היא להיות חלק מתרבות הרכב. חלק מאיתנו כאן עוד זוכרים שגם בתל אביב וגם בישראל בכלל הייתה פעם תחבורה ציבורית מפוארת, שהרבה מקומות בעולם למדו ממנה. יש לנו היום תוכנית לרכבת קלה, שהיא לא תזיק ואפילו היא תועיל, אבל זה יקרה רק בעוד 10 שנים, ובינתיים החיים שלנו הולכים לכיוונים אחרים. שדרוג של אוטובוסים במערכת מטרופוליטנית יכול להביא שינוי בתוך פחות משנה, ולעשות מהלך כאן שיציל את העיר הזאת מחנק, שיציל הרבה מאוד אנשים וישאיר אותם בחיים לשנים רבות וארוכות. זה לבדו, עבורי לפחות, גם השאלה הפוליטית שמאחורי העניין הזה וגם השאלות הסביבתיות, זו סיבה מצוינת להיות מעורב בדבר הזה ולהיות גאה במעורבות בעיר לכולנו, כי אני חושב שזה מהלך שאין לו אח ורע בינתיים מבחינת היכולת, גם העומק של המחשבה שמאחורי הדברים האלה וגם היכולת להביא שינוי, וזה דבר מבורך. צעירים שרוצים להתחתן ולעבור לדירות משלהם אינם יכולים לקנות ביפו, אינם יכולים לבנות ביפו וגם לא לזכור. בגלל הפליטים משוק השכירות בתל אביב, שהם מגיעים ותופסים את הדירות ביפו, גם צעירים לא יכולים לזכור, צעירים אוהבים. יש שתי אפשרויות בנוגע לדיור, או שהמצב ישתנה, או שהמצב לא ישתנה. אלה שתי אפשרויות. אם המצב לא ישתנה, אנחנו לא נהיה כאן. אם הוא לא ישתנה, אתה לא תהיה כאן, ואת לא תהיה כאן, ואתם שלכם לא תהיו כאן, גם אני לא אהיה כאן. איננו מבקשים את תמיכתכם במשהו שלנו. אנחנו רוצים את השתתפותכם, רעיונותיכם, תרומתכם, התגייסותכם, ההנהגה שאתם יכולים להציע.
עיר לכולנו היא שלכם. כמו האתר הזמני שלנו, התנועה הזו פועלת במודל הקוד הפתוח, מתוך אמונה שההשתתפות הרחבה משפרת ומחזקת. פוליטיקה זה כן בשר ודם, זה לא רק רעיונות, זה לא רק חזון, אבל המועמדים עוד יבואו, ואני בטוח שגם אירועים כמו זה של היום יכולים לעזור לנו גם בכיוון הזה, עם עוד אנשים שהצטרפו לתוך מעגל העבודה, ודור לא רק אמר דברים מהחיים, מהשפה לחוץ, כשאמר שגם ההנהגה, שגם התרומה של החברים שכאן היא תשפיע על ההנהגה. אנחנו לא תנועה נוסטלגית, אנחנו לא תשמעו אצלנו את השירים גן השקמים וכו'. אנחנו לא מסתכלים בערגה על תל אביב הראשונה והצודקת, כי לא הייתה צודקת בעולם, בואו נודד לזה. אנחנו כן רוצים למתוח קו בין העבר הלא צודק לבין העתיד, שהוא חייב להיות צודק, סולידרי ושוויוני. בדיוק כפי שאנחנו חושבים שצריכים ליישם מודל של דמוקרטיה השתתפותית בניהול העיר, כך אנחנו מאמינים שעלינו להתנהג כתנועה ומציעים מודל של פוליטיקה אחרת. כל אחת ואחד מאיתנו יש לו קול ויש לו מקום להציע הצעות, להשפיע ולפעול. אנחנו פה כי אנחנו מאמינים כי בכוחנו לשנות ביחד את הטעון שינוי, ואנחנו מאמינים כי בכוחנו לשפר ביחד את הטעון שיפור, ולא באנו לפה כדי לקדם אינטרסים אישיים. אבל חשוב לציין שבעצם כמודל העבודה של התנועה לא מסתיים בנובמבר 2008 עם הבחירות. בדיוק אז, אחרי הבחירות, אנחנו חייבים להתחיל לפעול, כי אז עלינו לקבוע את המודל הדמוקרטי הזה של ניהול העיר, ואז אנחנו צריכים להיות שותפים פעילים בקביעת סדרי היום של העירייה והתקציבים וסדר העדיפויות. לכן אנחנו במקום, כפי שקורה ברוב המפלגות שמציעים לכם, תבואו להיות שותפים איתנו, תתפקדו ופעם בשנה תבואו להצביע, אנחנו קוראים לכם היום, תבואו להיות שותפים אמיתיים שלנו, תצטרפו אלינו כדי לפעול וכדי לשנות ביחד, כי אפשר לשנות את תל אביב יפו והשינוי הזה אפשרי. תודה. אני רוצה לסיום הערב הזה להציג את מודל העבודה שלנו כדי שמי שירצה להיות שותף יוכל להבין איך הוא יכול להיות שותף. לפני שאתם לובשים את הסוודרים, בעיר לכולנו יש אפשרות להיות פעילים בכל מיני דרכים. אפשר להיות שותף לפורומים שהם מודל העבודה המתכי שלנו. יש לנו פורומים משני סוגים. יש פורומים אזוריים ופורומים נושאיים. חילקנו תל אביב לחמישה אזורים. יפו, שכונות הדרום, עבר הירקון, לב תל אביב והצפון הישן. אם בהמשך השנה תידרש חלוקה נוספת, אז יתאם לצורך להתבצע.